ביום חמישי הקרוב אנחנו עושים מצעד בתל אביב, בשעה בערב, שנקרא מצעד המשילות, שהמטרה שלו היא גם לקרוא באמת לנבחרי הציבור שלנו, לעמוד בפרץ. מה זה עוד פעם, למה אתם מצביעים ימין ומקבלים שמאל? כן. כן? כן. עד כדי כך, שאלת נתניהו, בן וסמוטריץ'. תראה, מה שקרה פה, הרי בסך הכל נבחרה הממשלה, כן. ומאותו רגע שנבחרה, אז במקום 100 ימים של חסד, קיבלנו 100 ימים של אלימות ובריונות. כן. גם כלפי הבוחרים כן. שבחרו את הממשלה הזאת, זאת מתקפה על הדמוקרטיה הישראלית.